היי, שמי נעמי, אני בעלת מרכז נעמי במושב ביצרון, ואני רוצה לערוך לכם סיור במקום, אז בבקשה, בואו אחריי. במרכז 3 חדרים לאירוח הכנס או האירוע שלכם. חדר מרכזי גדול עד 40 איש, החדר הכחול עד 10 איש, החדר הירוק למפגשים של 1 על 1. בנוסף, תוכלו ליהנות ממטבח מאובזר ומפטיו נעים עם פינות אלטרנטיביות להפסקות שלכם. ניתן לשלב במהלך הכנס שלכם טיולי אופניים כאן במושב, ביקור ביקב סמוך, ביקור במחלבת הבאפלו של מושב ביצרון, קטיף נוריות, הרצאות ופעילויות בנושאים שונים, טיפולים אלטרנטיביים וכמובן איך אפשר לכיבוד ואוכל משובח. הידע המקצועי הרב שלי כמפיקת אירועים מאפשר ארגון אירוע או כנס המותאם לצרכים שלכם, עם שילוב תוכן איכותי, מרענן ומפתיע. המיקום של המרכז במושב ביצרון מאפשר לכם לצאת מהשגרה, לבוא למקום כפרי ופסטורלי, וכל זה קרוב אליכם כ-15 דקות נסיעה מרחובות. אז תודה שבאתם לבקר במרכז שלי, אני אשמח מאוד לפגוש אתכם באירוע או בכנס הקרוב שלכם. תודה ולהתראות.